אני כרגע למשל ציפיתי כן לראות שאני מקליט, אבל... אנחנו רואים, עכשיו אתה מקליט. אני מקליט עכשיו? כן. אוקיי, זהו, כי זה קטע ממש מוזר. בדרך כלל שאני מקליט, אז הייתי אמור לקבל הודעה כזאת שאני... אוקיי, כרגע כנראה אני מקליט, נכון? אני יכול לעשות פוז ו... אוקיי, מעולה. זהו, אתם רואים את הסימן, אצלי הסימן לא מופיע, זה כנראה איזושהי מין בלגן פה אצלנו, אצלי כנראה משהו בסטאפ שלי, כנראה השתבש. תסביר לנו גם בבקשה בהזדמנות על התרגיל הראשון, המטלה הראשונה של תרגיל ארנה. אז קודם כל החדשות הטובות הן שעדיין אין לכם תרגיל ארנה, כי אני עוד לא דיברתי על הארנה, אז... לא יהיה מצב שאתם כאילו, התרגילים לא נופלים מהשמיים, זה לא כמו איזה, זאת, הדרך שבה זה יקרה זה שהיום אני אדבר על מודל הארנה, ואחרי שאנחנו נגמור לדבר על מודל הארנה, אני אדבר על התרגיל ואני אסביר בדיוק מה צריך לעשות, אז הכל יהיה מצוין, אנשים ישאלו שאלות, יהיה מסודר ויהיה טוב, מה שאתם רואים פה, מיד תשכחו שאתם רואים את זה, כי זה שקף שעשיתי אותו היום בבוקר, פשוט כי אין לי לוח, אז עשיתי את השקף הזה, ואת הארנבים האלה אנחנו נסלק, ואני אתחיל, כל הרצאה אני מתחיל במה שדיברנו בשבוע שעבר. כי אני בטוח שבמיוחד לאור הבלגן שהיה לנו, אין לכם מושג מי אני ולמה דווקא אתם. אז אני תמיד עושה איזה ויש כזה, גם הערך של הויש הזה הוא שאנחנו מקבלים איזו תחושה איפה אנחנו נמצאים בתוך הקורס. זאת אומרת, אני לא, כמובן לא עושה את זה באותו קצב שבו הדבר נעשה במקור, אבל הוא נהיה לנו יותר נחמד. אז אני אתחיל כאמור בוויש על הפעם שעברה. שוב, בבקשה תדברו איתי, כי אחרת זה כאילו שאני נמצא בתוך איזה בור כזה, אם אתם זוכרים יוסף שהאחים שלו זורקים אותו לבור, אז כאילו שאני נמצא בבור ואני צועק החוצה, אז אני מאוד מאוד אשמח אם אתם א', תאירו דברים באמצעות הצ'אט, האם אני מדבר מהר מדי, לאט מדי, לא שומעים, כן שומעים, או סתם שאלות על החומר, מאוד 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 אני אשמח על זה. ואם אתם מדברים, זה עוד יותר טוב, כי זה גם נותן תחושה שאני לא סתם איזשהו מין טמבל שלא יכול להתגבר על עצמו, אלא שבאמת אנחנו קבוצה שמדברת, ואז נהיה הכי קרובים למה שאפשר. ואז זה בעצם יהיה כמו שיעור רגיל, רק שלא צריך לקום ולהתלבש, זאת אומרת, מספיק לשים חולצה אז אני מאוד מאוד אשמח. איך אפשר לראות את המצגת אצלנו חוץ מאצלך? כאילו, איפה אפשר להוריד אותה? היא במודל? אוקיי, במודל יש מצגת. המצגת במודל היא הרבה יותר קטנה משלי. המצגות שלי ענקיות, כל אחת ואחת מהמצגות שלי זה מאות מאות שקפים, ומה שקיים במודל זה השקפים שאתה צריך ושאתם צריכים בשביל הבחינה. ולכן במודל יש לכם את הגרסה הקומפקטית של הסיפור, ובהרצאה אתם רואים את כל הסיפור. אבל כיוון שאני מקווה שההקלטה הזאת תעלה לאתר, אז בעצם תוכלו לראות את כל ה... להריץ את ההרצאה הזאת פעם אחר פעם, עד שזה יהיה פחות או יותר מובן. אוקיי? אז אם אתם זוכרים, התחלנו עם הקטע של יצירת ערך, וביצירת ערך ראינו את האתר הזה, פינוויז, האתר הזה, אני מוכרח להודות, מה שנחמד באתר הזה, שכל פעם שאני פותח אותו הוא נראה אחרת. אתמול האתר הזה נראה כמו דם צפרדי הקינים, היום הוא נראה כבר הרבה יותר נורמלי. אתם רואים את אמזון, אמזון עולה ב-2.78%. למה זה רלוונטי לנו? כי אם אתם חושבים על מה שקורה, אמזון מגייסת 100,000 עובדים בארצות הברית בשביל המשלוחים האלה, כיוון שאנשים מסוגרים בתוך הבתים, אז אמזון מגייסת 100,000 עובדים. זה המספרים האמריקאים האלה שהם פשוט מטורפים, המניה שלהם עולה ב-2.78%, זה בעצם רק ביום אחד, זה מה שקרה במסחר של אתמול. דיברנו על וולמארט, מעניין שוולמארט דווקא ירדה ב-2.5%, אתם זוכרים שדיברנו אתמול על המאבק הזה ביניהם. אני אראה פה עוד נקודה שלא הראיתי, זה לא אתמול שדיברנו, כשאני אומר אתמול, הכוונה היא בעצם להרצאה הקודמת, אין לי חיים פשוט בין ההרצאות הזאת, מבחינתי זה אתמול. אני רוצה להראות פה עוד איזה נקודונת, והנקודה היא, עכשיו כשכתבתי פול, אני רואה הרבה יותר חברות משראיתי קודם,
למשל, נקודה מעניינת, אתם רואים פה ליד אמזון מופיעה בבא. בבא זה מן הסתם אלי בבא. אתם רואים שאלי בבא כבר שווה יותר מוולמר, זאת זה אחת הנקודות המעניינות. עוד נקודה מעניינת, אם אני מסתכל על תעשיית, אני אזיז רגע את, את החץ הצידה, אני מדבר על תעשיית הרכב, אתם רואים פה, אתם רואים שדיברתי על הקריסה של היצרנים האמריקאים, אתם רואים פה, אתם רואים פה את השחקן, אתם רואים פה את ג'נרל מוטורס, אתם רואים פה את פורד, אבל מי שבאמת הכי גדולים זה טויוטה מוטורס, טסלה. טסלה שהיא חברה מפסידה, אבל היא החברה המדהימה ביותר. מאיזו סיבה אמרת שרואים יותר חברות עכשיו? כי העברתי פה בצד שמאל, קודם הייתי בסטנדרד אנד פור 500, זה ה-500 חברות הגדולות בבורסה האמריקאית, אני העברתי את זה לפול, אז בעצם אנחנו רואים פה את כל החברות הגדולות שנסחרות, ולכן הופיע פתאום אליבאבא, הופיע פה טויוטה מוטורס, שאנחנו רואים שהיא משמעותית, שימו לב, היא משמעותית יותר גדולה מג'נרל מוטורס לפה, טסלה, שהיא חברה שעד היום רק מפסידה כספים, אבל היא כל כך מלאיבה, הקטע הזה עם המכונית חשמלית שמייצה וכו', שימו לב שטסלה שווה יותר מג'נרל מוטורס ופורד. זאת הונדה, זאת פרארי, לאלה מכם שיש להם פרארי אז זה אתם, שימו לב שפרארי בגודל של פורד. פיאט קרייזלר, קרייזלר חברה אמריקאית שפשטה את הרגל, נקנתה על ידי פיאט, לכן קוראים להם היום פיאט קרייזלר אוטומוטיב. פה אנחנו רואים את טאטה, טאטה זה מכונית הודית, אלה מכם שאחרי הצבא נסעו להודו בשביל לדפוק את הראש, אז טאטה היא חברת ענק בהודו, בשאר העולם אנחנו פחות מכירים אותם, רק בתחום המחשבים, וזאת חברה סינית בתחום המכוניות החשמליות. זאת גילעד שדיברתי עליה קודם, היא שחקן שמאמרים עליו שאם שהיא תהיה מהראשונים שיש להם סיכוי לפתח משהו נגד הקורונה. אז לכן, אמנם פה אנחנו רואים אותה יורדת באחוז, אבל זה כבר קטע של ספקולציה. אז מה שדיברנו על המלטעות, אני רוצה להוריד עלויות, ראינו את עקומת למידה הזאת, אני גם רוצה ליצור ערך מעבר לקטע של כסף, כשאני חושב על הקורונה ועל המלחמה שאנחנו... אז זה לא, הקטע פה הוא לאו דווקא לעשות בוכתות של כסף, וראינו את הנושא הזה של המתחרים, ראינו את סמסונג שהיא קמה בפיגור של 40 שנה והובילה בשנה, ראינו את החשיבות של המיקוד, חוסר מיקוד, מיקוד שגוי ומיקוד מדהים, ראינו שהעולם שלנו הוא מאוד מאוד דינמי, זאת כל מה שפעם הייתי מתאמץ להסביר לסטודנטים, אני פשוט יכול עכשיו רק לסתום את הפה, כי המונח הזה של volatility, uncertainty, כולנו מבינים את זה, כולנו חיינו את החיים הרגילים, ובום, וכולנו שמים לב לכמה זמן לקח לנו להפסיק ללחוץ ידיים ופחות חיבוקים, אז volatility זה טרח, אני בשמיים, בום, אני בבורות. המונח שהצבא האמריקאי משתמש בו זה VUCA, volatility, uncertainty, complexity, ambiguity. Complexity זה המורכבות הזאת, אם אתם זוכרים את השקף המטורף הזה, זה complexity. המון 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 גורמים, ואמביגיויטי זה שלא ברור לי מה הפעולה שלי, איזה תוצאה תהיה לפעולה שלי. הדוגמה שאנחנו רואים פה, שהיא דוגמה שמאוד דומה למה שאנחנו מכירים בעזה, אנחנו רואים פה שאני רוצה לתת סיוע הומניטרי באפגניסטן, והכסף שאני נותן לסיוע הומניטרי מגיע בסופו של דבר לאוכלוסייה שתומכת בטליבן במקרה הזה, והכסף מגיע לטליבן וחוזר, זה אותו דבר כמו שאנחנו נתקלנו עם הדילמה הזאת עם עזה, אנחנו מאפשרים לכסף להיכנס, כסף מקטר להיכנס לעזה כדי לעזור לעזתים להתמודד, והכסף בהרבה מקרים מגיע אחר כך למנהרות ולטילים, זאת אומרת, הקטע של volatility, uncertainty, complexity, ambiguity, ambiguity אומר, הדברים הם לא דטרמיניסטים כמו בדומינו שאחד מפיל את השני, אלא אני פועל לכיוון אחד, והתוצאה היא שבדיוק הפוכה ממה שאני שאהבתי שיקרה. אתה יכול לכתוב את המושג הזה בצ'אט בבקשה? וואו, עכשיו הכנסת אותי לאתגר רצים. טוב, כל דבר צריך לקרות באיזושהי פעם ראשונה, אבל ראשית אני רוצה שזה יהיה לכולם. אם זה רשום לך פשוט באיזה שקף, פשוט תגדיל את השקף. האמת שזה לא רשום לי בשקף, אבל אני יכול...
המונח הוא ווקה. ווקה זה volatility, uncertainty, complexity וambiguity. אז הנה, תודה לך. את רואה, זה מסוג הדברים שעוזרים לדברים, שעוזרים לנו להשתפר. למה הווקה הזה הוא כל כך מעניין? כי כשאני חושב על קבלת החלטות, אז בקבלת החלטות הרעיון אומר, יש לי כמה חלופות. הדוגמה, תחשבו שנייה אחת על ווייז. בווייז, אז יש לי, אני יכול לנסוע דרך איילון, או אני יכול לנסוע, נגיד, דרך כביש 4, ואני מנתח את זה באמצעות תכונות, נגיד כמה זמן ניקח לי באלון, כמה בכביש 4, כמה המרחק, יכול להיות שכביש 4 אולי יותר ארוך, אבל פחות זמן, האם זה עולה כסף, נניח אני אסע בכביש 6, אז זה יותר מהיר, אבל זה עולה כסף, כשאני בחוץ לארץ אני רוצה לראות נוף וכו'. אז יש סדרה של תכונות, ולפיהם אני בוחר בין שתי החלופות האלה. בעולם של ווקה, כמו עולם של, שכרגע יש לנו עם הקורונה, קודם כל, אין לי מידע. תחשבו על זה, עד לפני כמה ימים רובנו לא הבנו אפילו איך נדבקים מזה. חשבנו שמישהו צריך להתעטש עליי ממש בפנים כדי שנדבק ממנו, ופתאום הבנתי, אתמול היה שידור, פתאום ראיתי את הדבר הזה שבעצם מישהו יכול להחזיק ידית של דלת, ואני אבוא יום אחרי זה ואני אדבק עדיין ממנו. זאת אומרת, כל הזמן המידע הוא מאוד, המון אי-וודאות, המילה הזאת uncertainty מאוד מאוד בולטת, המון מורכבות, פתאום, דווקא במצב של מצוקה שהמשפחה רוצה להיות ביחד, אז פתאום אומרים, רגע, אבל הנכדים הורגים את הסבים. זאת כל מיני דברים שכולנו היינו חושבים, או אני יכול עכשיו, עכשיו לפחות נהיה בגרים שלנו, פתאום אומרים, זאת מה שחשבתי שטוב, פתאום זה רע, ופתאום זה שפתאום הנכדים לא באים, אז יש את כל הזקנים האלה שנשארים לבד בבתי אבות, והם נהיים, הרי הקטע הנפשי הוא מאוד משמעותי בלחימה, במחלות. זאת אומרת, זה המשמעות של ambiguity ו-uncertainty וכולי. אם אתה יכול רק להגדיל את שקף 12? שקף 12, אוקיי, אז אני אעשה, אז volatility, uncertainty. אנחנו לא רואים את מה שרשמת, בצ'אט. רגע, מה שאני כותב כרגע, לא רואה את זה? סליחה? אני שומע אותך נורא נורא מקוטע, ambiguity. אתם רואים? לא. עכשיו כן. אז אוקיי, אז מה שהוא אומר, volatility, זה אומר, רגע, החיים נהדרים, רגע, נפלה עלינו הקורונה הזאת. Uncertainty, אין לי מושג מה ילד יום, אני לא יודע מתי המגפה הזאת תסתיים. Complexity, יש כל כך הרבה גורמים. ו-ambiguity, אני פועל לכיוון אחד, והתוצאה עלולה להיות בדיוק ההפך ממה שחתרתי שיקרה. וזה דורש מאיתנו, אני חושב שדווקא אנחנו בתור ישראלים, שאנחנו פחות מסודרים, זאת אומרת, אם יצריכים להיפגש עם, יצא לי, אם יצריכים להיפגש נגיד עם גרמנים, עם איטלקים, עם סינגפורים למשל, אז שם אנחנו מדברים על דברים שמאוד מאוד מאוד מסודרים, מאוד מתוכננים, יש נוהל ופועלים, כי אנחנו קצת יותר חוליגנים, ואני חושב שזה יתרון בשבילנו, כי אנחנו מאלתרים, אנחנו חוליגנים, תוך כדי שהדברים מתגלים, אנחנו מוצאים דרכים אחרות, וזה בסדר. זה מה שטוב. ואז דיברנו על הקטע של בעיית השורש, אם אתם זוכרים, היה הקטע הזה עם אפגניסטן, והסיפור הזה עם ההתקף לב, שבדוגמה עם ההתקף לב, ראינו שיש לי בעיות שורש, חלק מהם, כמו גיל, אין לי מה לעשות, זה לא מעניין אותי. שוב, כמובן, בקורונה אנחנו רואים את זה, שאנשים קשישים, הם האנשים שיותר פגיעים, אנשים, גברים למשל, יותר פגיעים, אז אוקיי, אין לי מה לעשות עם זה, זאת אומרת, כולנו היינו רוצים להיות נשים, אבל זה לא ממש זמין לנו כרגע. ואם אני בעצם, וראינו את העובדה שחשוב לנו לתקוף את בעיות השורש ולא להילחם סימפטומטית, המיקוד משתנה, וראינו שמה שמשנה את זה זה מגה-טרנד, זה צונאמי שמעיף את העולם, שינויים פוליטיים, ראינו פה סדרה של שינויים פוליטיים, פיראטים, טראמפ נגד סין וכולי. שינויים כלכליים, ראינו את המחזוריות הזאת של
על כל שנה רעה יותר משנתיים טובות, שינויים חברתיים, אבל זה אומר שאני בעצם, מדי פעם אני חוטף, השנה, הרגע אני חוטף, ואגב, אני חושב שרבים מאיתנו לא מבינים אפילו כמה, אני חושב שרבים מהאנשים שנמצאים בקורס הזה, שכירים, ולא מבינים מה זה אומר מישהו שיש לו עסק קטן. אתם יודעים, זה עסק קטן, נהג מונית. נסעתי אתמול עם נהג מונית, הוא אומר לי, תראה, אני משלם על המספר, זאת אומרת, אתם יודעים, זאת אומרת, הוא משלם למישהו על המספר, והוא משלם לתחנה כדי שיהיה לו התגלון של התחנה, או אם זה גט טקסי או מה שלא יהיה, הוא לא מחזיר את הכסף. זאת אומרת, כיוון שכל כך מעט אנשים פתאום כבר לא נוסעים לעבודה, וילדים לא הולכים לבתי הספר וכל הסיפור, אז יש לו המון הוצאות ואין לו הכנסה. הוא אומר, אני עושה את זה רק בשביל לא להיות בבית ולא להתייאש. זאת אומרת, זו נקודה מאוד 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 משמעותית. כן, קומפלקסיטי זה מורכבות, אני רואה פה שמישהו כתב, אז קומפלקסיטי זה מורכבות שיש המון גורמים, ואני לא בדיוק יודע איך להתמודד איתה. אז אחר כך דיברנו על הקטע החברתי, הקטע החברתי מדבר על זה שדורות שונים, יש להם סדרי עדיפויות שונים, ואגב, אני מנסה למצוא משהו חיובי בדברים, אז כשאני חושב על הדור, נגיד הדור של ההורים שלי היה להם את מלחמת העולם השנייה, הדור שלי היה את מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור, אני הלחמתי אחרי זה בלבנון, והרבה צעד, אני לא יכול להגיד שזה טוב שיש צרות, אבל אני חושב שהצרות האלה הם דבר שהוא קיים, ויש ערך לזה שאנחנו מתמודדים, מבינים? בסך כל הקורונה הזאת זה לא, למשל לאוכלוסייה שלכם, במיוחד שאתם צעירים והכל, אז אני חושב שזה טוב לנו להבין שהדברים האלה קיימים באור. אז ראינו את הקטע החברתי וראינו את הקטע הטכנולוגי, תחומים שבהם המהפכות אדירות, ותחומים שבהם המהפכות מתונות יותר. את הקטע הזה עם הסכין גילוח לא הראיתי, נכון? הלו, כן? לא הראית. לא הראיתי, נכון? אז מה שאני רוצה לדבר פה זה למה אנחנו חייבים מנהיגות, במקרה הזה מנהיגות טכנולוגי, זה קורס במחקר ופיתוח. כי כל נתיב של חדשנות, כל וקטור של חדשנות בשלב מסוים מתרסק, מתנתץ ומאבד את הערך שלו. ואני אראה שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה זה גילוח. פעם אנשים התגלחו בתער. תער, אני לא חושב שמישהו פה ראה, אולי חוץ מבסרטים שיש שם איזה ספר שרוצה לשחוט אנשים, אבל תער, רק אצל הספר יוצא לי לראות תער, ואז ג'ילט המציא את הסייפטי רייזור, שמה שהיה מהפכני בזה, שהסכין גילוח, אני זורק אותה. זה דבר שג'ילט המציא אותו. זאת אומרת, המכשיר גילוח, שאני מחליף סכינים, ובצורה כזאת זה חד כל הזמן, וג'ילט נהיה סופר סופר עשיר מזה, אחרי איזה זמן שחיפשו חדשנות, אז הלכו על טרק 2, שזה שני להבים, מח 3, 3 להבים, 4, 4, ורובנו מתגלחים היום בפיוז'ן, שזה 5 להבים. מה שאני מנסה להסביר, שהנתיב הזה מיצא את עצמו. זאת הרעיון שאני אלך ל-6, 7, 8, או שלפי הרעיון הזה בעצם היום כבר היה צריך להיות מח 14, זה פשוט בדיחה. מה שאני אוהב במח 14, שעל הבוקר אני יכול לגלח את הגב במכה אחת, זו תחושה שאני לא יודע לתאר במילים, אין בזה שום היגיון. בסדר? זאת אומרת, הנתיב הזה מת. ועכשיו, מה יהיה הנתיב הבא? זה הקטע של המנהיגות, זה הקטע של הסטארט-אפ. אז למשל, ג'ילט מדברת על זה שהיא מחממת את הלהבים. פיליפס הולכת על זה שיש סוללה שמרטיטה את הסכין. אין לי מושג מה יהיה מחר, אבל לבוא וללכת מ-5 ל-6 ל-18, הנתיב הזה מת. עוד דוגמה. אלה אחים רייט, הם לא הבינו באווירודינמיקה, לכן למטוס שלהם יש שתי כנפיים והבחור הזה שובר את העצמות. אם אני מתאמץ לטוס, אז במטוס קרב אני כבר שם 3 כנפיים, 5, 9, קרקס. אני לא יכול להוסיף קרשים ולקוות שיקרו דברים טובים. מישהו חייב להבין מה זה אווירודינמיקה, מה זה פרופיל של כנף, מה זה זווית תקיפה, זאת אי אפשר סתם לבוא ולהגיד, יאללה, בוא נעשה 5 כנפיים, 10 כנפיים, 100 כנפיים וכו'. ולכן דיברנו אחר כך על הקטע של מנהיגות, שבנויה מחזון, שאני יכול לדמיין עולם אחר. תחשבו, מה שקורה עכשיו עם הזום הזה, זה עולם אחר לגמרי. זה עולם אחר לגמרי. אנחנו נחזור אולי ללמוד בכיתה, אבל הדבר הזה מקפיא
מקפיץ אותנו לעולם אחר לגמרי. ו-ability to execute. למה אם אני מדבר על מחקר ופיתוח, הדוגמה של זום היא כל כך מעניינת? הבחור ש... סליחה שאני עוצרת, זה היה פשוט ממש מהיר, ולא... איבדתי אותך בשקף הזה. לא דיברתי על זה שבוע שעבר? אוקיי. לא. אז אני חשבתי שזה נושא שדיברתי על... כן דיברתי על זה שבוע שעבר, לכן אני רץ דרך זה, אבל אוקיי, אני אעשה את זה יותר לאט. מה שניסיתי להראות קודם, זה שכל נתיב של חדשנות מת בשלב מסוים. ומישהו צריך לבוא עם רעיון חדש. אני אגיד מילה אחת על הקטע הזה של זום. הבחור שהמציא את זום הוא בחור סיני. וארבע פעמים הוא ניסה להגר מסין לארצות הברית ולא רצו אותו בכלל. ואגב, זה אחד הדברים היפים בהגירה, שאני מקבל בהגירה את האנשים גם שהם הכי טובים, כי אני בעצם עושה סינון, אני לא מקבל כל אחד, כמו שמרקל קיבלה את כל הפליטים הסורים, אני רק מקבל עם פינצטה, אני בוחר את הטובים ביותר, וזה לא רק שהם טובים מבחינה, אלא הם גם אנשים עם מוטיבציה. כי הרעיון הזה של לקום מסין ולנסוע לארצות הברית וללמוד את השפה, זה אומר שזה איש גם יש לו את השכל וגם יש לו את הדרייב. אלה האנשים שאני רוצה. ואנחנו רואים שמדינות עם הגירה אין המדינות שמנצחות, ארצות הברית הצליחה עם ההגירה, ישראל, אנחנו, תחשבו על הפרויקט הזה Space.il, שהיו בו עולים מרוסיה ומארצות הברית ומצרפת ומכל הסלט הזה שיש לנו פה בארץ, זה הניצחון שלנו. אגב, ואז הוא עבר, הגיע לארצות הברית, ובארצות הברית הוא עבד בסיסקו, בסיסקו הייתה להם תוכנה שעושה בדיוק מה שזום עושה, רק שהתוכנה לא ידידותית, ולכן, הוא עזב את סיסקו והקים את החברה הזאת זום ביחד עם עוד איזה יהודי או ישראלי לשעבר, ופשוט זה מביך לחשוב כמה כסף הם עשו, כי בזמן האחרון המניה של זום עלה באלפים של אחוזים. זאת אומרת, זה, המחלה הזאת מבחינתם זה כאילו מתת משמיים. אם היו יושבים ומתפללים, זה הדבר שהם רק היו מייחלים לו, מי ייתן שתהיה איזה מגפה נהדרת. עכשיו, אור כותבת לי, לא, הרעיון הוא שאני, את אומרת שאני לא דיברתי, שרון לא נהדר, או שאני לא דיברתי על הנושא הזה של ה... לא, לא דיברת על הנושא הזה עדיין. אוקיי, אז זה ממש מטלה. לא, השתמשנו בזום עדיין, אז אולי... לא, על הזום לא דיברתי, אבל על הקטע של מנהיגות, להראות את מנכ״ל מייקרוסופט. לא. לא? לא, לא. לא, לא למדנו את זה. לא יודע, זה עדיין. אז מה עשינו שבוע שעבר? לא, לא, למדנו את זה. זה בטוח שלמד. כן, הוא דיבר על מנכ״ל מייקרוסופט שקנה את הניקס. או, בדיוק, בדיוק, קנה קבוצת כדורסל, בדיוק. אוקיי, אז רק שנינו דיברנו. בסדר, אוקיי, אני אחזור על זה בכל מקרה. אז כיוון שכל נתיב של חדשנות ממצא את עצמו, אז אנחנו רואים שמנהיגות טכנולוגית יש לה שני מימדים. מימד אחד זה חזון, אני יכול לדמיין שיעורים בזום, אני יכול לדמיין דברים כאלה ואחרים, והמימד השני, ability to execute. אני לא סתם יושב פה וחולם ואומר, וואו, יום אחד יהיה, אלא יש לי אומץ וקריזמה לגייס את הכסף ולהקים את זה ולגרום לזה לקרות. והראיתי את הדוגמה הזאת של סטיב ולמר, שהיה מנכ״ל מייקרוסופט, ביל גייטס היה לו חזון שכמו שיש לנו Windows בפיסי, נהיה לנו Windows בסלולר, לאף אחד מאיתנו אין Windows בסלולר. זאת אומרת, זה חזון מרהיב, ביצוע על הפנים. ולכן בלמר הלך הביתה וזה. ואז דיברתי על מערכת החינוך, 1900, 940, 960, 2000, 2020, מה השתנה? התלמיד עולה לי פי שתיים מאשר פעם, בגלל שאני צריך להשקיע בטכנולוגיה. והיכולות אותו דבר. סליחה? והיכולות אותו דבר. והיכולות אותו דבר, בדיוק, אני משלם פי שתיים על אותה סחורה. כי היכולות נשארו אותו דבר. עכשיו, יכול להיות שיכולות לא נשארו בדיוק אותו דבר, אבל אני פשוט לא מודד את זה. כי בסך הכל, כשאני חושב על תלמיד, נגיד, אני חושב, תחשבו על ה... אז מתמטיקה וקריאה זה מאוד, מאוד מאוד חשוב, אבל זה לא הכל. יכול להיות שיש פה איזה יכולות תקשורת שאני לא מודד אותן, או... יכולת שאני לא... יכול להיות שאנשים הם טובים מבחינה אנליטית, אבל זה מה שהגרף הזה אומר. אני משלם פי שתיים ומקבל אותו ילד עצמו. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? מה רואים פה את החזון הזה, לא צריך לשבור את הראש, המורה מכניס את הספרים למכונה, והוא מסובב, ובום. וראינו שמי שלומד בשיטה הזאת, נשתל בידע באשתקד. מי יפרוץ מחר? מי יכתוב את תורת הלחימה של מחר?
ואדיסון אומר, 5% מהאנשים חושבים, אלה יכתבו את התורת לחימה של מחר, שזה WeWork, אנחנו נראה, וזום וכל הדברים. 10% זה נבר, 85% יעדיפו למות מאשר לחשוב. וזאת הטרגדיה. כי מי שלחשוב כואב לו, זה הסוף שלו. כי הטכנולוגיה פשוט תאכל אותו לארוחת הבוקר. ואז ראינו, אז זה הקטע של החזון. מה הקטע של ability to execute, היכולת לקחת את החזון ולגרום לו לקרות? אז זה דוגמה שאני מאוד אוהב. צדק חברתי זה חזון. וטרכטנברג לוקח את החזון, פורט אותו לאקסיומות. מה צודק? צודק שמי שתורם מקבל יותר, מי שתורם פחות מקבל פחות. זה הצדק. הצדק, הוא עבד קשה, הוא מקבל יותר. אני עבדתי לא קשה, אני מקבל פחות. אבל יש לזה עוד שתי הסתייגויות. אחת זה ילדים. ילדים מקבלים בלי קשר לכלום. אני לא יכול לבוא ולהגיד שילדים של אנשים עניים שיכול לחטט בפרש, לקבל צלבות. זה קצת רץ. אבל זה לא, רגע, אבל אני דיברתי על זה בשבוע שעבר. כן, דיברת על זה בשבוע שעבר. כן. לכן אני רץ, כי אני מתייחס לזה רק כאל רענון של מה שהיה בשבוע שעבר. הבנתי, אוקיי. אז אני אומר, קודם כל, צודק, מי שתורם יותר מקבל יותר, תורם פחות מקבל פחות. אבל זה לא קשור לילדים, אוקיי? ילדים זה לא קשור בכלום, זה לא שאבות אכלו בוסר, והשיני בנים תיכנה, והקטע של קשישים או חולים, לא ייתכן שאם אני עכשיו חולה, אז המדינה אומר לי, טוב, אין לך ביטוח או אין לך זה, אז לך תחטט בפחי השפעה. זאת אומרת, אנחנו ערבים זה לזה, ולכן יש פה את שתי הסתייגויות, ומזה נגזר כנסות בדיור, וחינוך חינם מגיל 3, ומיסים, וסדרה של פרויקטים, שהתפקיד שלהם שכל אחד ואחת מאיתנו נשנה את האזימות שלנו, מהכיוון שטסנו בו אתמול, אל הכיוון החדש של מחר. ואז ראינו את הפרדוקס. והפרדוקס הוא שאם זה ציר הזמן, ואנחנו חיים יותר ויותר ויותר, אז ארגונים מתים יותר ויותר צעירים. מדוע הם מתים יותר ויותר צעירים? כי יש יותר פיתולים בכביש, זה הקטע של הבוקה, והארגונים מתקשים לעשות את הפיתול, ופה דיברנו על פרדוקס הלובסטר, שאומר שהלובסטר, בגלל שיש לו קונחייה שמגנה עליו, שזה מטאפורה למודל העסקי של הארגון, אבל כיוון שיש לו את המודל הזה, הוא חייב את הקונחייה על מנת לגדול, הוא לא יכול לגדול בתוך קונחייה קשה, הוא חייב לצאת מתוך הקונחייה ולהצמיח קונחייה חדשה. ומתי הלובסטר מת? כשאין לו כוח, כשהוא כזה גדול ואין לו כוח לצאת מתוך הקונחייה, החוצה והוא פשוט נמאח בתוך המודל העסקי שלו. וראינו את הדוגמה של ניסן, שאומרת, מה זה, למה ניסן דומה ללובסטר? כי בטווח המיידי המכוניות שלהם זה בנזין ודיזל, אבל בעתיד יהיו מכוניות חשמליות, זאת אומרת, אני גם צריך לחיות יותר לא בהווה, וגם בעתיד אני צריך להיות אחר לגמרי. ודיברנו למה הארגונים מתקשים להשתנות, groupthink, כי אני חושב בעדר, אתם רואים פה את כולם לבושים אותו דבר, אתם רואים פה את סמנכ"ל השיווק של אפל, שהיה לבוש קצת אחרת מאחרים, מיד מתכנס לדבר הזה. Groupthink זה אומר, אני חושב בעדר, אני חושב כמו כולם, אין לי חזון, אין לי יצירתיות, ובטח זה לא קורה, זאת הבעיה הראשונה. ודווקא אני חושב שבארץ יש לנו המון חשיבה אינדיבידואלית. הגורם השני, אנליסיס פרליסיס, אין לי אומץ לאמר, ראינו את הדוגמה הזאת של כדורגל, שאני חייב לאמר, ואני מחמיץ את השינויים. וראינו שהקטע הזה של מקס לבצ'ין אומר, בעולם עם כל כך הרבה שינויים וכל כך הרבה הפתעות, מנצח מי שנופל וקם, נופל וקם. זה, תצאו מהמחשבה הזאת של האיטלקים היה להם הקטע הזה, אם כשהיה להם את הדוצ'ה מוסוליני, הוא היה הפשיסט שלהם, הוא הדוצ'ה תמיד צודק, דוצ'ה סמפרט ג'וני, תמיד הוא צודק. אין כזה דבר. זה בושל, כמובן הדוד שגמר בזה שתלו אותו מהרגליים או מהאבד שלו, זה, זאת, אין כזה דבר. ההנחה היא שאני אידיוט סדרתי, אני אצא טמבל פעם אחר פעם אחר פעם, והחוכמה היא ליזום, להתקדם, ליפול על הפנים, לנקות את הדם, להוריד את הבוץ, ליזום וכן הלאה. זה העולם שאנחנו חיים בו. נופל וקם, נופל וקם. והגורם השלישי שמשתק ארגונים, אז הראשון זה חשיבה בקופסה, השני אנליסיס פרליסיס, אני כל כך רוצה לדעת מה יהיה מחר, שאני חושב וחושב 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 ונרמז,
והשלישי אומר, אני מפחד שבגלל, אני, החיים שלי מצוינים בטכנולוגיה של היום, אני אלוף בזה, אני רופא שיניים, אני מוצלח עם האימא. ומחר פתאום יש לייזר שקודחים איתו, יש רובוט שעושה את זה, אני לא מכיר את זה, ולכן אני רוצה לבלום את השינוי, וראינו את הדוגמה של קודאק, של סטיבן ססון, שממציא את הצילום הדיגיטלי, והנהלה אומרת לו, סתום את הפק, אתה תדפוק לנו את הבונוס, אם אתה תשנה את העולם. וזהו, זה מה שבעצם דיברנו בשבוע שעבר. יש שאלות על זה? אוקיי. אז הנושא שאני רוצה לדבר עליו היום, זה מודל הארנה. אני אתחיל באיזושהי הקדמה, ואני אסביר מה הרעיון של מודל הארנה. מודל הארנה הוא, הרעיון של מודל הארנה הוא שאני רוצה לסרטט מפה של עולם העסקים שבו אני פועל וליצור מתודולוגיה, תורת לחימה, איך אני לוקח ומפתח דברים חדשים. שוב, אני חושב בקונטקסט של סטארט-אפים ומחקר ופיתוח, ואני רוצה, א', לפני שאני אציג את המודל של הארנה, איך אני ממפה את הזירה הזאת, בדיוק תחשבו כמו שבקונטקסט צבאי או בטיול, אתם מסתכלים על המפה של ארגנטינה, ואתם מתכננים איך אתם רוצים לטייל. אותו דבר, אני רוצה לראות מפה של עולם העסקים, מי שם נמצא בזירה, ואיך אני עושה שם כסף. איך אני עושה את העולם טוב יותר. אז זה הרעיון. אז אני, לפני שאני אתחיל עם המודל, אני אתחיל עם חמישה ענקים בתחום הזה של יזמות, יזמים ענקיים, ואני אראה איך הם מסרטטים מפה, איך הם מסרטטים ארנה. אז הדוגמה הראשונה, כדי שנבין את המתודולוגיה הזאת של יזמות, הדוגמה הראשונה אומרת, קודם כל אני אתחיל בלסרטט מפה של האקוסיסטם. זאת אומרת, אם אני רוצה לחדש משהו בתחום המזון, מה זה אומר למשל לחדש בתחום המזון? המון אנשים היום הם לא אוהבים את ההתעללות בבעלי חיים, יש לנו צמחונים ופגנים, והרעיון אומר, בוא נעשה אוכל בלי להרוג חיות. אז קודם כל אני רוצה להבין את הארנה, לראות את המפה של תחום הבשר או תחום המזון או תחום הצמחים. אני רוצה לשאול את עצמי איפה הכסף הגדול שם, לבנות לעצמי חזון, איך אני יכול, איזה פינה אני רואה שאני יכול לתפור לעצמי. האם הרעיון הזה, האם החזון הזה שלי הוא ישים? האם אני סתם חולם חלומות באספמיה או שבאמת אפשר לתרגם את זה למציאות? מה המוצר המינימלי שיאפשר לי להיות קיים? למה אני רוצה מינימלי? כי זה דורש המון כסף לממש את המוצר הזה, אז אני רוצה מוצר ממש ממש מינימלי שרק בודק שהקונספט שלי עובד. רוד שואו, אני הולך ומגייס כספים, הולך לקרנות, הולך לאנשים עשירים, אנג'לס קוראים לזה שיתרמו לי כסף לבנות את המוצר המינימלי. אני רוצה לראות שהמוצר... סליחה? אתה יכול לחזור על ארבע? ארבע, אני רוצה לראות שזה ישים. זאת אומרת, אני חולם על משהו, נגיד, שאם אני בא הביתה, הרי מדובר עכשיו, מדברים על זה שצריך ללחוץ לידיים במשך דקה, לא יודע אם רוב האנשים, הרבה אנשים אין להם סבלנות ללחוץ לידיים דקה, אז אני אומר, אוקיי, אז אני אמכור לכם מוצר, אם יצא לכם לראות במספרות לפעמים, יש להם קופסה כזאת שהם שמים בפנים את המספריים וזה מפתר אותם, אז למה שלא יהיה איזה מתקן, אני שם בפנים את היד, וזה עושה איזה אינפרה אדום, והורג לי את החיידקים. שם את היד, מוציא את היד, הידיים שלי נקיים. דוגמה, זה סתם משהו שהרגע חשבתי תוך כדי שאני יושב, אז אני רוצה לבדוק שההיגיון, שזה מתקבל לדעת. קודם כל זה ירוג את החיידקים. מה? חבר'ה, שמישהו שם ישתיק את הכלב. אז הקטע של ישימות אומר, אני רוצה לראות באופן תיאורטי, הישימות זה באופן תיאורטי, שא' אפשר להרוג את הווירוס הזה, וב' אני לא אמות מזה. זאת ברור, מן הסתם אם אני אכנס למיקרוגל, זה ירוג את הווירוס, אבל זה לא פתרון. מהו המוצר המינימלי? אני מגייס כספים, זה הרודשו. אני בונה אחד כזה, בודק אותו, ופיבוט אומר, יכול להיות שאני מגלה שהרעיון שלי לא מוצלח, שיש בעיות שלא לקחתי בחשבון, ואז אני משנה כיוון מבחינת המחקר והפיתוח. אז בואו נראה דוגמה. הדוגמה שאני מתחיל איתה זאת הארנה, זאת מפת העולם.
מפת העולם, כמו שסרטטו אותה פעם, היא כזאת שנמצאת, שזאת ירושלים. הרעיון הוא שירושלים... אפשר לעצור אותך לרגע? כן, בטח. אתה התחלת להגיד חמישה ענקים בתחום היזמות, ואז אתה פירטת 9 שלבים של מודל הארנה? את צודקת. אני מדבר על חמישה ענקים, עכשיו אני בענק הראשון. אוקיי? את תראי 5 ענקים. אני לא רוצה לחשוף את השמות, כי אז לא יהיה מתח. אבל יהיו 5 ענקים, עכשיו אני בענק הראשון. ענק זה שלב כאילו? זה תוכנית? לא, לא, ענק זה יזם, זה בן אדם ספציפי. אוקיי, אני אגלה לך, זה קולומבוס, בסדר? שגילה את אמריקה. אתה מראה עכשיו דוגמאות לענקים ואת השלבים שהם עשו, או את המודל הארנה שלהם, זה העניין? אני מראה דוגמאות של 5 ענקים, אוקיי, אני אחשוף לך את השמות, הראשון זה קולומבוס, השני, מה? אוקיי, אז השפן לא יקפוץ מהכובע, הראשון זה קולומבוס, השני זה דיסני, השלישי זה סטיב ג'ובס, הרביעי זה ג'ק מה שהקים את אליבאבא, והחמישי זה הבחור שאני לא יודע את השם שלו, שהמציא את הביטקוין, בסדר? אז יש לה 5 ענקים, כולם עשו מהפכות בעולם, וכולם, אני אראה לך איך הם מסרטטים את המפה של הזירה העסקית שהם פועלים בה. אוקיי, תודה. ואתה יכול שנייה לחזור על מה זה פיבוט? פיבוט זה אומר שאני, נתן לך דוגמה, אני הייתי מעורב בסטארט-אפ שהמטרה שלו הייתה להקים אתר פיננסי. והתחלנו ועבדנו והיו לנו רעיונות ממש מגניבים, ואז גוגל הודיע שהיא מקימה את גוגל פייננס, ואז סגרנו את הבאסטה. עכשיו, בדיעבד זה הייתה טעות, גוגל פייננס זה ממש חרה של אתר, אני לא משתמש בו בכלל, אבל הרעיון שאני סימנתי מטרה, ופתאום ענק כמו גוגל הולכת על המטרה הזאת, זה אומר, חבר'ה, אז בואו נפסיק, או שנשנה כיוון. פיבוט זה אומר, אני רציתי להקים אתר פיננסי, גוגל הולכת לתחום הזה, אני לא רואה איך אני יכול להתמודד מול חברה אינסופית כזאת, ואני משנה כיוון, ואני אומר, בואו נעשה אתר של למידה מרחוק. זאת אומרת, פיבוט אומר, סימנתי מטרה, המטרה לא הצליחה, ואני עושה משהו אחר. בסדר? אני אראה לך את הדוגמה, בסדר? תודה. אני מאוד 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 מעריך ומודה לזה שאתם נכנסים באמצע ויש לנו איזשהו שיח, ואני לא סתם ולא נסתם זורה. אז זאת מפת העולם. מה מעניין במפת העולם? שהמפה במקור זה המזרח. כי במזרח נמצאת ירושלים שהיא מרכז העולם. אם אני הולך עוד קצת מזרח הזה ים המלח, פה נמצא עוד סדום ועמורה. אני הולך עוד קצת מזרח הזה מגדל בבל. אני הולך קצת הצידה, אני רואה את תיבת נוח, וכמובן אם אני הולך מספיק מזרחה, אז אני מגיע לגן עדן. אם אתם רואים פה את העץ, זה עץ הדעת, זה גן עדן. אם זה המזרח, אז זה הדרום, זאת אפריקה, מה שאתם רואים פה זה הנילוס, וזה המגדלור של אלכסנדריה, וזה הצפון. אז בצפון יש לי פה את איסטנבול, אז קראו לזה קונסטנטינופול, את אתונה ואת רומא, שאלה היו הבירות הגדולות. עכשיו, למה השיטה הזאת היא מטומטמת? כי זה אומר שהצפון נמצא משמאל, אבל כל המצפן וניווט לפי כוכבים, הצפון נמצא למעלה. ולכן אנחנו לוקחים את השיטה הזאת, אנחנו לא אוהבים אותה, ומסובבים את המפה כך שהצפון יעלה למעלה, כמו שבכך אנחנו מכירים את המפות של היום, שהצפון נמצא למעלה. אז זאת מפה של העולם, אתם רואים פה את הים התיכון, איטליה, יוון, ספרד, וירושלים, העיגולון הזה זאת ירושלים, זה ירושלים. אז זה הקטע של הארנה. איפה נמצא הכסף? אז הכסף בארנה... זה בעצם דוגמה לפיבוט, נכון? לא, לפיבוט אני אגיע בסוף. זה נכון שסובבתי את המפה, אבל לפיבוט אני אגיע בסוף. לא. איפה נמצא הכסף? הכסף בעולם, כשאני מדבר עליו, זה דרך המשי. דרך המשי אומר שהמקומות הכי מתקדמים בעולם היו סין והודו, ומשם אתם רואים את הנתיבים הללו, אולי יצא לכם אולי, למשל יש בהודו, הייתה קהילה יהודית גדולה בקוצ'ין, כי זה היה חלק מדרך המשי, משפחה של אשתי בטורקיה, הם היו בגזיאנטב וחלב, הם היו בדרך המשי, זאת אומרת, כל המוצרים האלה שהגיעו מסין, שהמוצרים זה היה בעצם כמובן משי, זה היה תבלינים, לא היה אז מקררים, אז התבלינים היו מאוד מאוד חשובים. בקורונה.
וקורונה, כן, בדיוק. קורונה או מתכונים של הטלפים באמת. נכון, בדיוק, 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 בדיוק ככה. זה בדיוק הקטע, הקורונה הזאת שהגיעה. ואגב, הגיעו מחלות הרבה יותר קשות, בבועות שחות, הגיעו מגפות שממש השמידו את האוכלוסייה בטירוף, בדיוק בנתיב הזה, בדיוק, בדיוק, בדיוק ככה, ואופיום, כי אנחנו מדברים על רפואה מאוד פרימיטיבית, אז שמישהו היה צריך שיעקרו לו שיניים, אז היו נותנים לו אופיום, או סתם בשביל הכיף, וזה היה זורם, תחשבו, מה שאנחנו מדברים פה זה שיירות של גמלים, עם הקפטים... אתה ממש מקוטע, לא שומעים. אז אני אדבר יותר לאט, זה כנראה האינטרנט שלי, ארוך פס נגנה, אוקיי, תודה. אז אנחנו רואים שיש מסלול מאוד ארוך מסין והודו, מה שאתם רואים פה זה מסלול ביבשה, שתחשבו, זה גמלים שהולכים פה קילומטרים עצומים, מגיעים פה בעצם לטורקיה, עוברים פה באיסטנבול ומגיעים למערב אירופה. אז זה הערך. עכשיו, אם אני מדבר על חזון, אני יודע למה אני מאוד אוהב את הדוגמה הזאת, כי אתם יכולים לראות איך לאנשים שונים או לעמים שונים יש חזון אחר לגמרי. החזון הראשון היה החזון הסיני, ולסינים היה בהתחלה צי ענק של אוניות, אוניות שהיו פי חמש יותר גדולות מהאוניות שיש לנו, שהיו במערב באותה תקופה. ואז הסינים החליטו שהמערב כל כך פרימיטיבי שהם שרפו את הצי הזה. זה קטע פשוט מדהים לראות איך קיסר סיני מטומטם לוקח את סין מפסגת העולם. המילה של הסינים לזרים הייתה פרימיטיבית, זאת אומרת, התייחסו אלינו כאילו שאנחנו פשוט בבונים. וזה שהם בעצם בנו את החומה, שרפו את הצי, אמרו, אנחנו לא מעוניינים לדעת מהבבונים האלה, זה בעצם מה שהרס את הסינים והביא אותם לנפילה. חזון שני היה החזון של הוונציאנים. אז הוונציאנים והערבים, היו ספנים ערבים ממלוקים, שהם לקחו את הסחורה ושטו בים הערבי, ועלו פה בים האדום, עד לסואץ, העבירו את זה ביבשה, וזה הגיע לוונציה. אם יוצא לכם לנסוע לוונציה, אתם רואים את העושר המטורף שהוונציאנים עשו, מזה שהם שלטו בסחר. חזון שלישי, זאת חמנה חשוב לי לראות שאנשים שונים באותו מצב מדמיינים דברים אחרים, זה החזון של הפורטוגזים. החזון של הפורטוגזים היה לצאת, זאת פורטוגל, אתם רואים פה את הים התיכון, היה לצאת סביב אפריקה, זאת אפריקה, ולשוט סביב אפריקה ולהגיע להודו. מה שמעניין, למה אני כל כך אוהב את המפה הזאת? כי במפה הזאת אתם רואים איך יזם, המידע שאצלו בראש הוא מסוגים שונים. התיאור של הים התיכון, אם תסתכלו, הוא מאוד נכון. ככה נראית איטליה, ככה נראית ספרד, ככה נראית יוון, ככה נראה החוף שלנו בים התיכון. זה הנילוס. אז יש מידע שהוא פשוט נכון ואמין ויציב. יש מידע שהוא מדומיין. אתם רואים את אפריקה שהיא פחוסה פה, משום שהפורטוגזים כשהם סרטוטו את המפה הזאת, הם לא הגיעו עדיין, אז הם שטו פה וקיוו שזה ימשיך להיות, אבל כולנו יודעים שזה לא נכון, כולנו יודעים שאפריקה הרבה יותר נמוכה, הרבה יותר עמוקה. אתם רואים פה למשל שהם מסרטטים את הנילוס, יוצא מאוקיינוס אחד ונשפך לים התיכון, זה כמובן קשקוש. ויש אזורים שהם בכלל לא יודעים עליהם, למשל נמצאת פה אוסטרליה שהם כמובן לא יודעים על אוסטרליה. זאת אומרת, כשאני יזם, יש מידע שאני יודע אותו אמת ויציב, יש מידע שזה wishful thinking, אני מדמיין, ויש מידע שאני אפילו לא יודע שאני לא יודע אותו. אז זה החזון הפורטוגזי. והחזון האחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה החזון של קולומבוס. קולומבוס לא מעוניין בחזון הפורטוגזי, לכן כשהוא מסרטט את אפריקה, הוא מדמיין שיש לאפריקה פה את כל הגידול הענק הזה, שהוא כמובן חסר משמעות. כדי להגיד, החזון הפורטוגזי תשכחו ממנו, והחזון של קולומבוס הוא הפוך, הוא לצאת מפורטוגל, מספרד, סליחה, קולומבוס רוצה לצאת מספרד, לשוט מערבה ולהגיע ליפן. הוא אומר, אם אני מגיע ליפן, זה כבר טריוויאלי בשבילי להגיע לסין ולהוד. אז זה החזון של קולומבוס, לשוט מערבה מספרד ולהגיע ליפן. האם החזון הזה הוא ישים? אז החשבון שקולומבוס עושה של השוט מספרד, צ'יפנגו זה יפן, מספרד לשוט ליפן, קטאי זה סין, זאת יפן וזאת סין, הוא אומר זה משחק ילדים, זה 2700 מייל, זה כמו האורך של הים התיכון, עשינו את זה.
כשאני מחשב את החשבון שעושה קולומבוס, יוצאת לי תוצאה קצת שונה, אז אני יוצא פה ממדריד, מספרד, ופה נמצאת אוסקה, זה יפן, ולפי החשבון של גוגל מפס זה 9,000 מייל. זאת אומרת, במציאות, המרחק הוא פי שלוש, נגיד זה היה 3,000 מייל, 9,000 מייל, המרחק הוא פי שלוש ממה שקולומבוס חשב. זאת אומרת, אם קולומבוס היה באמת שט כמו שהוא תכנן, הוא היה מת ומת ומת ומתפגר עשרות פעמים, כי פשוט היה נגמר לו כל האוכל והמים והכל, הוא היה פשוט מת. אבל זה מה שהוא מאמין. מה המוצר MVP? זה Minimal Viable Product. מה המוצר המינימלי שאני יכול לבדוק את הנתיב הזה? המוצר המינימלי הוא אומר שלוש אוניות. אגב, אני שט לתוך מקום שאף אחד לא שט אליו קודם, יש המון היוודאות, מפלצות, גלים, שערות, פרעים, ובאמת מתוך שלוש האוניות, הסנטה מריה טבעה, רק שתיים חזרו. ואנחנו נראה אחר כך, לא נראה, אבל מגלי הרצות בדרך כלל אהבו לצאת עם ארבע אוניות וכולי, שלוש, זה המינימום שעולה על הדעת כשנשאת לתוך הלא ידוע. רודשו. רודשו אומר שאני עכשיו צריך ללכת לאנשים שיש להם כסף, בתקופה הזאת מדובר על מלכים, אין שם עדיין עולם עסקים מפותח, לכן זה מלכים, ולבקש כסף. אז הוא הולך למלכי ספרד, ומגרשים אותו כי הם יודעים שהחשבון שלו, כי היועצים שלהם אומרים שהחשבון שלו לא נכון, הולך למלכי פורטוגל, ראינו שיש להם חזון אחר לגמרי, הולך לג'נובה, הולך לוולנציה, הולך למלך אנגליה, למלך צרפת, והוא חוזר שוב למלכי ספרד, והם נותנים לו את הכסף. זה בדיוק אחרי הניצחון, שהספרדים גירשו את הצפון אפריקנים מספרד, ולכן הם הרגישו שיש איזה ניצחון, אומרים, יאללה, קח את הכסף, תשוט. עכשיו, דיברת על מלכי ספרד? כן. מלכי ספרד הם שמממנים לו את הכסף הזה, יש אפילו איזו תיאוריה, אני לא חושב שהיא כל כך מבוססת, שאומרת, זה קרה מרוב התלהבות שהם גירשו את הצפון אפריקנים, אז מלכי ספרד גם גירשו את זה גירוש ספרד. ואחת הטענות מדברות על זה שהרבה מהמימון של המסע הזה ומסעות אחר כך היו יהודים שחיפשו אלטרנטיבה, זאת חיפשו לאן הם יכולים, הם פשוט היו אנוסים, אז חלק מהיהודים כמובן הגיעו להולנד למשל, חלק מהיהודים הגיעו לטורקיה, זאת אחת הטורקיה הפכה להיות מעצמה בזכות היהודים שהיו שם ליוון, לצלוניקי וכו'. יש טענה שחלק ניכר מהמימון פה, מעבר למלכי ספרד, היה מיהודים שחיפשו איזשהו מוצא מזה שהם לא רצו להתנצר, והם לא יכלו להישאר בספרד. תודה. סליחה? תודה. אוקיי. ואז אנחנו רואים שזה הצליח. Proof of concept, הוכחנו את זה. זאת מפה שצייר אח של קולומבוס, ברטולומיאו קולומבוס, אומר, הנה, יצאנו מהיספניה, יצאנו מספרד, שטנו מערב הדרך הקניבלים והגענו לאסיה. וממנים אותו, החותמת הזאת שאתם רואים פה למעלה, ממנים אותו למושל ההודים. כי הוא הגיע להודו והוא מושל ההודים, ולכן כולנו קוראים לו אינדיאנים אינדיאנים, למרות שהם לא בהודו. ועכשיו מתחילים לחקור את זה, פתאום אומרים, וואו, מצאו פה נתיב חדש, וספנים מתחילים לשוט, וכשהם שטים פתאום אומרים, רגע, אבל בעצם קולומבוס לא באמת הגיע להודו, ואז אומרים, כנראה הוא הגיע לאיזה איים בדרך להודו, ואז מגיע אמריגו וספוצ'י, אמריגו וספוצ'י הוא זה שמגלה קודם כל את דרום אמריקה, קולומבוס הגיע לקריבים, הוא הגיע אז אמריגו וספוצ'י מגלה את דרום אמריקה, ואמריקה ואומר, אי אפשר לשוט, יש פה יבשת שלמה, אי אפשר באמת, החזון של קולומבוס לא יכול לקרות. וזאת הסיבה שקוראים לזה אמריקה, כי לכל היבשות נותנים שמות של נשים, אז אירופה, אסיה, אפריקה, ואמריגו קוראים לזה אמריקה. זאת אמריגו וספוצ'י אומר, החזון של קולומבוס מת. ופה נכנס המונח פיבוט. אם הרעיון היה, אני יוצא מספרד, ואני שט מערבה, ואני מגיע ומביא מפה תבלינים ומשי, החזון הזה מת. והפיבוט אומר, צריך לחפש פתרון חדש. והפתרון החדש אומר, לא צריך לשוט לאסיה, לא צריך תבלינים, לא צריך משי, ופתרון החדש אומר, אנחנו מצאנו פה יבשת חדשה, יש פה את האינדיאנים, צריך לשחוט אותם, לקחת להם את הזהב, וללמד אותם את ערכי הנצרות. אני רוצה איזשהו שילוב פשוט, שלא יאמר, אני רוצח, זה רצחת, ירשת, ואתה מראה להם את המוסר הנוצרי, שזה דבר שקשה להאמין. אתה יכול לחזור על מה זה POC?
היא הוסיפה proof of concept. proof of concept זה אומר שאם את למשל אומרת, תחשבי נגיד על ה... יש לנו רחפנים, ואת אומרת, רגע, למה בעצם אני לא יכולה לרוף עם רחפן שיהיה קצת יותר גדול שיקח אותי מהבית לאנשהו? אז proof of concept אומר, את לוקחת כמה רחפנים ומחברת אותם ורוצה לראות שאת יכולה באמצעותם לעלות מטען כבד, למשל. זאת יש לך קונצפט ואת רוצה, בניגוד לפיזיביליטי... כמו כאילו אהבתי פוס כזה. כמו ניסוי ותהייה כזה? בדיוק, בדיוק. בשלב של הפיזיביליטי זה רק בתיאוריה, ו-proof of concept זה בשלב בדיוק של, של לבדוק, לבנות איזו ישימות ולהיות. אם נניח את מדברת על לעשות המבורגר צמחוני, שאני אוכל אותו ואני אהיה משוכנע שזה בשר, אז את יושבת במטבח ומשחקת ומשחקת ומשחקת, עד שזה קורה, עד שאת אומרת, אוקיי, זה מתחיל להתקבל על הדעת. זה ה-proof of concept. בסדר? זה שאני מקבל... תסביר שוב את ה... כן, תודה. אתה יכול להסביר שוב את השלב בין 8-9? אוקיי. מרגע שתחשוב... אגב, יש עכשיו... יש חברה שמייצרת... נחזור לרגע אחד ל... אוקיי, אני אסיים את הדוגמה של קולומבוס. 8... זאת אומרת, בשבע קולומבוס אומר, הגעתי לאסיה, ולכן הוא קורא להם אינדיאני, ו... הגעתי להודו. הוא כמובן לא היה אף פעם בהודו, לכן הוא רואה אנשים שלא נראים לא אירופאים, אז הוא אומר, הגעתי להודו, ואז יש בזה לי. אז כולנו מתחילים לשוט בנתיב הזה. שוב, אם תחבר לזה את הקטע של גירוש ספרד, אז בכלל אנחנו אומרים, רגע, בוא נשוט לשם, אולי נמצא שם איזה עולם שאני יכול להיות בו יהודי בלי, ש... בלי ששופכים לי את הדם. אז זה הקטע של האקספלור. ובאיזשהו שלב, אמריקו וספוצ'י אומר, אין. לא, זה קודם כל, לא הגענו להודו, הגענו למקום שהוא ממש ממש לא הודו, ו, ולכן צריך לחפש חזון אחר, והחזון האחר אומר, דרך פה אי אפשר להגיע להודו, אבל אפשר לשחוט את המקומים, לבזוז להם את הזהב, וללמד אותם ערכים, ערכים. אז זה המחשבה שבאמת זה עובד. אגב, הרבה שנים, למשל, יש את הקטע של הסיגריה האלקטרונית, היה מאבק מאוד מאוד חזק נגד הסיגריות, ואז פיתחו, הרי חברות הסיגריות פיתחו סיגריות אלקטרוניות, ואמרו, הנה, יש לי מוצר, והמוצר הזה לא הצליח. עד עכשיו, עד הג'ול שהצליח לאחרונה, כי אנשים אמרו, רגע, זה לא חוויה של אישור, זה גועל נפש. אז אקספלור אומר, בוא נשחק עם זה, בוא נראה איך אני יכול לשחק עם המוצר, ונשנה כיוון עד שזה יעבוד. בסדר? זאת אומרת, בשמונה אני מבין ש... אני מבין שבגדול יש לי את הבעיה, איזה בעיה כלשהי, ובתשע אני נותן פתרון אחר. בדיוק, בדיוק. אם יתברר לי שהפתרון שחתרתי אליו הוא לא, הוא לא מציאותי. תודה. אז זה, אז הבנו את היזם הענק הראשון, בסדר? אז זה, זה, זה הדוגמה הראשונה. הדוגמה השנייה זה, זה דיסני. מה שאתם רואים פה זה מפה שבה דיסני מסרטט את החזון שלו, ולמה דיסני כל כך מעניין? כי בדרך כלל אומנים הם אסטרטגיים עלובים. אני לא מכיר הרבה דוגמאות של אומנים גדולים, דיסני המציא את מיקי מאוס ודונלד דאק וכל זה ופלוטו, שהוא גם אומן מדהים וגם איש עסקים מדהים. מאוד, אני לא יכול לחשוב על עוד דוגמה כזו. מה אומר החזון? שימו לב, זה מפה שדיסני בעצמו צייר ביד, ומה שאנחנו רואים במפה הזאת, אנחנו רואים, הוא אומר, אני אעשה סרטים. ואלה סרטים שכולנו מכירים, מלך האריות ושגיאה וסינדרלה וכל הדברים האלה. אני לא מסתפק בסרט, אני אעשה עם זה סדרת טלוויזיה, ויש ערוצי דיסני שאני יכול לקחת את מלך האריות, ועכשיו לעשות 82 פרקים שאנחנו רואים סיפורים של האריות והצבועים וכו'. מוזיקה. אם יש לי שירים חזקים, אז בואו נעשה מיוזיקל. אני חושב שהרגע רצים בברודווי, רצים, מושבתים, אבל כרגע יש בברודווי לפחות שלושה מיוזיקלס של דיסני, אחד מהם זה מלך האריות. מי, תעזרו לי, מי עוד יש שם? פרוזן. פרוזן יש מוזיקל, מיוזיקל, ויש עוד אחד שלישי שאני לא זוכר מה זה. בטח אלאדין. אלאדין, בדיוק, בדיוק, בדיוק. גם מלך האריות זה... אלאדין בפרוזן, בדיוק, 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 בדיוק. אז זה הקטע של מוזיקה, אני יכול עוד לעשות בוקטון מזה שאני עושה את המיוזיקל הזה. יש את הרעיון של דיסנילנד, אז אם יש לי את מלך האריות, אני עושה בדיסנילנד אזור של מלך האריות, או אזור של פרוזן, או אלאדין, ומרצ'נדייז. והם בעצם הראשונים שעלו על הקטע הזה של מרצ'נדייז, שאומר,
כל הילדות בפורים מתחפשות לנסיכה הגואלית הזאת, אלזה מפרוזן. זאת אומרת, זה הרעיון של מרצ'נדייז שהוא רעיון גאוני. גאוני או מגעיל, תלוי מאיזה צד אתם נמצאים, של הארנק הזה. אז עכשיו, זה החזון של וולט דיסני. וולט דיסני מת. וכמובן העולם משתנה, העולם לא קופה על שמריו, אז אני רוצה להראות כמה שינויים שחלים בעולם. אחד השינויים, רוי דיסני, שהוא אחיין של דיסני, אומר, דיסני, החברה, איבדה את הפוקוס שלה. אתם רואים שדיברנו על פוקוס? הם איבדו את האנרגיה היצירתית ואיבדו את המורשת. זאת רוי דיסני אומר, החברה של דוד שלי על הקרשי. ולכן דיסני פונה לכיוון חדש ואומרת, אנחנו כבר לא יצירתיים כמו שוולט דיסני היה פעם, אז בוא נקנה את האינטלקטואל פרופרטי. והיא מתחילה לקנות חברות בסכומי עתק. אז חברה אחת שהיא קונה זה פיקסר. את פיקסר היא קונה מסטיב ג'ובס. המילה פיקסר מלשון פיקסל זה אנימציה ממוחשבת. זאת אומרת, אם עד אז אנשים ציירו את האנימציה ביד, פיקסר אומרת, אני יכול באמצעות מחשב, שהמחשב יעשה לי את כל התמונות בדרך, וסטיב ג'ובס היה בעל המניות הכי גדול בדיסני כשהם קנו את פיקסר. הם קונים את מרוול. מרוול נותנת להם את כל הגיבורי על, שזה התוכן שהיה חסר להם, ולוקאס פילם שנותנת להם את מלחמת הכוכבים, שזה סדרה של סרטים שהם פנטסטיים מבחינת מרצ'נדייז. אני אדבר על זה בהמשך, אבל האמריקאים חולים על החרבות אור ועל הדארת ויידר והשטויות. אז קודם כל הם באים ואומרים, בוא נקנה. זה הצלחה מטורפת שלהם, גם מרוול וגם... זה מדהים, מדהים. כל כמה זמן אנחנו רואים סרטים חדשים יוצאים וגל גדות, וונדר וומן וכל הסיפורים האלה, וזה הצלחה מטורפת. למרות שזה דיסי. כן, כן, זה דיסי, אוקיי, נכון. אלה שתי השחקניות הגדולות, מרוול ודיסי. נכון. אז זה שינוי שכל הזמן קורה. בקטע של טלוויזיה, השינוי אומר, הופיע נטפליקס. ואז דיסני אומרת, רגע, בוא נגנוב את המודל, ומה שאני מדבר במחקר ופיתוח זה, אני רואה מודל של מישהו, אני אומר, נהדר, בוא נגנוב לו את זה. כמו שראיתי את הדוגמה של סמסונג ואפל. אפל המציא את הסמארטפון, סמסונג אומרת, כל הכבוד, בוא ניקח להם את זה. אז הרעיון של דיסני פלוס הוא, בוא נגנוב את המודל של נטפליקס. ולכן הם קונים את הולו. הולו זה טכנולוגיה של סטרימינג, זה מה שמאפשר לנט, זה מה שמאפשר להם לשפוך לי את הסרטים הביתה, והם עכשיו הולכים... יש לי שאלה, אתה עדיין בשלב של בשלב הראשון של המפה? כן, מה שאת רואה פה זה מפה. את רואה צמתים שונות, ובין הצמתים יש משהו כמו 40 קשרים שמחברים את הדברים האלה. כן, לפני דיסני לא היו מודעים למפה. הוא הראשון שסרטט מפה כזאת של העולם. כן. זאת מפה. ואז הם אומרים, טלוויזיה עכשיו זה הופך להיות סטרימינג, מה שאנחנו מכירים בנטפליקס, ולכן הם קונים את הולו, שזה טכנולוגיה של סטרימינג, זה הטכנולוגיה ששופכת לי את הסטרימינג, כמו שבעצם אנחנו מדברים, ואני כל הזמן נשפך וידאו ממני אליכם, ותוכן. הם קונים את ESPN, שזה ערוץ הספורט. למה ספורט כל כך חשוב בטלוויזיה? כי כל דבר אחר, נגיד שאני רואה היום ארץ נהדרת, אני בדרך כלל רואה את זה אחרי השידור האמיתי, וזה מאפשר לי לזבזב דרך הפרסומות. אבל בספורט אין לי טעם עכשיו לראות משחק שנגמר בבוקר. זאת אומרת, ספורט אונס אותי לראות את השידור בזמן אמת, אונס אותי לראות את הפרסומות, ואותו דבר פוקס, ה-21, חלק מהם זה הקטע של חדשנות, פוקס ניוז, זה חדשות, סליחה, זאת אומרת, הם קונים את הטכנולוגיה ואת התוכן שיגרום לאנשים לראות את זה בזמן אמת. אז זה שינוי אחד, השינוי הזה של לקנות תוכן וטכנולוגיה, זה שינוי אחר לקנות תוכן וטכנולוגיה, והשינוי השלישי הוא השינוי הרגולטורי שאני אגיע אליו בהמשך. מיקי מאוס, כשאני ממציא משהו, נגיד אם ימציאו את מיקי מאוס, אחרי תקופה של 20 שנה, נגיד, אני מאבד את הזכויות עליו. ומה שהקונגרס עשה בארצות הברית היה בונו, בונו היה מוזיקאי, ובונו העביר בקונגרס פעמיים חקיקה להאריך את הזכויות על דיסני, על מיקי מאוס. זאת אומרת, מיקי מאוס היום היה אמור להיות
פרוץ לכולם. זאת אומרת, כל סיני וכל אחד מאיתנו היה יכול לצייר דברים עם מיקי מאוס. הקונגרס העריך, זה אמור לפקוע עוד איזה שנתיים, הזכויות של דיסני על מיקי מאוס, זה היה שווה לדיסני מיליארדים של דולרים. זה שכל מי שעושה פיג'אמה עם מיקי מאוס צריך לשלם לדיסני כסף. אז הראשון שראינו היה קולומבוס, השני היה דיסני, ואם דיברתי פה קודם על הרעיון הזה שהוא קנה את פיקסאר מסטיב ג'ובס, אז בואו נראה רגע את הסרט הזה, סרט של סטארט-אפיסט, שמקים חברה בשם נקסט, והסטארט-אפיסט אומר, הווידאו הזה הוא רק לעובדי נקסט. Internal Next Use Only. זה מודיעין עסקי שלנו, של הסטארט-אפ שלנו, אני מאוד מודה לכם שלא תחלקו את המידע הזה עם אנשים שהם לא עובדי נקסט. Don't know me, my name is Steve Jobs. Steve Jobs. And this is the first of one of many Chalk Talks we're going to have this year together. וזה אחת משיחות רבות שיקיים עם העובדים של החברה. Who is our target customer? מי הלקוח? Why are they selecting our למה הוא קונה את המוצר שלנו? And what distribution channels are we going to? ובאיזה ערוצים אנחנו נגיע ללקוח? A lot of light bulbs have come on over the last 90 days. I've had the good fortune to be with a lot of you out in the field, meeting customers, getting first-hand information as to what they're doing with our products. You have fed a lot of information to the management of this company and we've done a lot of thinking and looked at the data and all of a sudden out of this data some very very important things have come to light. I want to share them with you today. We've had historically a very hard time figuring out exactly who our customer was and I'd like to show you why. When we first look at the workstation marketplace, בואו מצייר את הזירה של תחנות עבודה. Like this. Workstation, תחנות עבודה. And the biggest player, as you know, in the workstation marketplace is Sun. Second biggest player is HP Apollo. Third biggest player is DEC. And IBM with the RS6000 is now in the game as well. זאת אומרת שמה שסטיב ג'ובס עושה, שהוא סטארט-אפיסט אולטימטיבי, זה הוא מצייר את הארנה, של תחנות עבודה, שם הוא רוצה להיות, והוא משחק, מסרטט את השחקנים בארנה הזאת. מה ההבדלים בינו לבין דיסני? דיסני מראה הרבה הרבה תחומים, התחום של סרטים וטלוויזיה ומרצ'נדייז וג'ובס, שהוא סטארט-אפיסט קטן יותר בתקופה הזאת, מראה רק זירה אחת של תחנות עבודה. דיסני מראה רק את דיסני. ג'ובס, כיוון שהוא סטארט-אפיסט, רוצה לראות מי השחקנים, עם מי אני הולך להילחם בעולם הזה, ולכן הוא לא מראה את עצמו, הוא מראה את סן, HP, DEC ו-IBM, שאלה הגורילות בתחום הזה, והוא שואל את עצמו... מסתכל מקרו. סליחה? הוא מסתכל מקרו. בדיוק, בדיוק. והוא שואל, הוא מסתכל מה? הוא מסתכל על השחקנים האחרים, בדיוק שדיסני בכלל לא מתייחס אליהם, כי זה לא, הם לא קיימים, הוא ממציא את הרעיון הזה, והוא מסתכל בצורה מקרואית ואומר, אלה השחקנים, איך אני נלחם בהם? עכשיו, כמו שבדיסני הראיתי את ההתחלה ואת ההמשך, אז זאת המפה הראשונה שסטיב ג'ובס מסרטט, וזאת מפה שהוא מסרטט כשהוא משיק את האייפון. הראיתי לכם את המפה הזאת שדיברתי קודם, כשדיברתי על מנהיגות. מה השתנה מהמפה הזאת למפה הזאת? שני דברים מהותיים השתנו. הראשון זה צירים. פה אתם רואים שאין צירים, הוא סתם מסרטט את הארגונים, פה יש לו צירים, טלפונים חכמים טיפשים, טלפונים ידידותיים וטלפונים עוינים, ואז הוא מראה שהוא בעצם במה שאנחנו נקרא בהמשך, נקראים לזה אוקיינוס כחול, זה בעצם אומר, הוא לא מתחרה בנוקיה ולא מתחרה במוטורולה, הוא יש לו זכות. אז זה, הוספה של הצירים זה שינוי מעניין. שינוי נוסף, אם אתם זוכרים, כשהוא התחיל את ההרצאה, הוא אמר... אתה יכול בבקשה לחזור על התחרות עם מוטורולה ו... כן. זאת אומרת... אמרת, אוקיינוס הכחול? אני... כאילו אוקיי. שהוא יש לו בלעדיות בעצם. בדיוק. כשאנחנו מדברים על זירה תחרותית, יש לנו אוקיינוס אדום ואוקיינוס כחול. אוקיינוס אדום אומר, יש המון מתחרים. אם תחשבי... בימים שהיה לך נוקיה, אז היו המון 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 מכשירים,
ולמה קוראים לזה אוקיינוס אדום? כי אנחנו מתחרים באגרסיביות, וכל אחד מאיתנו דוקר את השני, ונותן מבצעים ומוריד את המחירים, כמו שזה נגיד בטיסות, בחברות תעופה לואו-קוסט, והאוקיינוס אדום מהדם שלנו... כן, גם... אני פשוט לא הבנתי את הקשר של סטיב ג'ובס, כאילו, מה הוא מתאר ביחס לאייפון ולטלפון? אוקיי, אני מיד מתייחס אלייך, אבל בוא נגדיר, אוקיינוס אדום, תחרות אוקיי. מאוד אגרסיבית, אדם, הים מלא בדם, כי אנחנו מתחרים באגרסיביות, חותכים מחירים, מוסיפים פיצ'רים וכו'. אוקיינוס כחול אומר, אני שחקן יחיד בזירה שלי, אני לא מתחרה בכם, אתם לא מעניינים אותי. אז מה שאת רואה בעצם במפה הזאת, פה זה מאוד מאוד צפוף, המון יצרנים של טלפונים טיפשים. פה זה די צפוף, והוא אומר, אני נמצא במקום, אני באוקיינוס כחול, אין אף אחד שיש לו סמארטפון, שגם הטלפון שלו גם חכם, וגם קל לשימוש. וזה מאוד חשוב, במיוחד שהוא רוצה לגייס כספים וכולי, לבוא ולהגיד, חבר'ה, יש לי משהו מאוד מאוד ייחודי. בסדר? כן? בסדר, כן, תודה רבה. אז זה השינוי הראשון, הוא בונה את הצירים, ובצירים הוא מראה למה הוא מאוד מאוד ייחודי. השינוי השני זה שכשהוא נתן את ההרצאה, אם אתם זוכרים, הראיתי בתחילת ההרצאה, הוא אומר, זה רק לעובדי נקסט, אל תספרו לאף אחד, זה סודות מקצועיים שלנו. ההרצאה הזאת, הראשים שאתם רואים פה למטה, אלה לא עובדי נקסט, או לא עובדי אפל, אלה אנשים שמפתחים את האפליקציות, זאת אומרת, הוא עובר, לזה אנחנו קוראים חדשנות סגורה. חדשנות סגורה אומר, אנחנו נקסט נפתח מוצר חדש, אנחנו מקדונלדס נפתח המבורגר צמחוני. חדשנות פתוחה אומר, ערך גדול, של הסמארטפון שיש לי, זה שמישהו פיתח Waze שעוזר לי לנווט, זה שמישהו פיתח תוכנה שעוזרת לי להוציא כסף ולעשות טרנזקציות מהבנק, שמישהו, זאת אומרת, ערך מאוד מאוד גדול, למה קוראים לזה חדשנות פתוחה? כי זה לא אפל פיתחה את Waze, זה לא אפל פיתחה את טינדר, זה לא אפל פיתחה את האפליקציה של כולו או כל האפליקציות תשלום, אלא האנשים שאתם רואים פה למטה, הם מוסיפים ערך לדבר. זה חדשנות פתוחה, זה דבר שהוא ממש חדש ומדהים. וכדי לשכנע את החבר'ה האלה, שהם יזמים, לא לפתח את האפליקציות שלהם בשביל Windows, או בשביל המערכת הפעלה שהייתה בנוקיה, הוא אומר להם, חבר'ה, תראו מי חובר, מי משתף איתי כוחות. הוא אומר, אינטל שותפה שלי. תראו איזה ענקים תומכים בי. הוא אומר, גוגל שותפה שלי, הוא לא רק אומר גוגל שותפה, הוא גורר לבמה את אריק שמיט, שהוא מנכ״ל גוגל. יהו שותפה שלי, וגורר לבמה את ג'רי יאנג, שהוא מנכ״ל יהו. AT&T שותפה שלי, וגורר לבמה את מנכ״ל AT&T. זאת אומרת, הוא בא ואומר, תראו כמה ענקים אצלי, זאת אומרת, השינויים שאנחנו רואים, מה שהוא שיפר זה א', הוסיף צירים, בבית התרחב מחדשנות סגורה, רק אנחנו נפתח את החדש, לחדשנות פתוחה, אני תלוי בכם שתבואו עם רעיונות לאפליקציה, מ-Angry Birds, Jelly Belly וכו'. אז מה שאני מציע, בואו נצא עכשיו להפסקה, נגיד על 9:30, 9:35, ואז נמשיך את ההמשך, אוקיי? אז אני עכשיו עוצר את הסיפור. Okay. יאללה, אז תלכו ונמשיך. מתי חוזרים? עוד בחצי, ב-35.